אז מה שאני בא לומר, הפיזיקה מלווה אותנו בחיי היום יום. אם אתם עושים כושר, אם אתם רואים עכשיו את המונדיאל, בוא נה, המונדיאל זה חבל על הזמן, זה מלא פיזיקה. ואנחנו נדבר על זה במהלך הקורס, למה? נסיעה על אופניים, עוד מעט אתם תעשו רישיון נהיגה. כל דבר שאתם עושים, זה עוסק בפיזיקה, והפיזיקה עוזרת להבין את זה יותר לעומק, וזה כיף. עכשיו, הרבה מכם גם לומדים את זה בתיכון כבר. מי פה עולה ל-י"א? כולם. כולם, יופי. כן. אז זהו, אז אמרתי, ציון מספרי אני לא בטוח אם יהיה, אבל יהיה סוג של ציון על העבודות, שהוא ציון כזה איכותי, אוקיי? סבבה, לא סבבה, יש לך לשפר פה, יש לך לשפר שם, אם זה יהיה מספרי אנחנו נודיע, בסדר? יש אתר לקורס, אתם נכנסים לאתר של אוניברסיטת בר אילן, אתם יודעים מה, בואו אני אראה לכם. אני לא כל כך סבור, בעצמי לא נכנסתי לזה עדיין, אבל בואו נראה. אוניברסיטת בר אילן, סטודנטים, אני מקווה, לא, אני סורי, אתם יודעים, אנחנו, זה ממש, בימים האחרונים סגרנו את כל הפינות. לא, שלום, בוא ניכנס ככה לפיזיקה. עוד שנייה, כשיהיה לי מה להראות, אני אקבל את האור. שופי, אם אתם לא רואים, זה טוב, אני יכול להסתיר. אוקיי. במה. לא? אוקיי. בסדר, רואים? אתם רואים, נכנסתי, עשיתי בגוגל המחלקה לפיזיקה בר אילן. ומכינות, מכינה לתיכוניסטים קיץ 2018, זה הרובריקה האחרונה. אתם רואים, וכאן חיים, שזה הרכז שלנו, אחד המורים, הוא יעלה לכם את כל הדברים שאתם צריכים. מה כמו, עבודות וכולי? מה זה? עבודות, אולי הודעות, אם יש איזה משהו. אני כבר אומר, אצל כל מורה יהיה איזה שיעור או שניים שיתבטלו. מה נעשה עם זה? אני עוד לא סגור, אני צריך להתקן אתכם. בכל אופן, זה לא השבוע או שבוע הבא, אז לא צריכה להיות לכם בעיה. בכל אופן, זה יעלה לפה הדברים. אם אתם רוצים לשאול אותי, לא במהלך השיעור, עדיף לפני או אחרי השיעור או בוואטסאפ. ואנחנו, כן, אני עוד שנייה אתן לכם את הפרטים שלי. זהו, זה האתר. אני הייתי שמח, כן, אם תעבירו, יש לך דף פנוי? מה השם? איתי? איתי יעביר דף, תכתבו את המיילים שלכם ואת השמות, ואנחנו, שיהיה לי אותם, אני גם אכתוב לכם את המייל שלי, אני גם שולח לכם את הטלפון שלי. אין לי בעיה שתשלחו לי וואטסאפ עם שאלה או עם כל מיני כאלה, קחו בחשבון שיש לי עוד הרבה תלמידים, לא נעים לי לא לענות, אבל גם אל תגזימו, בסדר? נגיד לא ביום כיפור ב-10 בבוקר, בסדר? כאילו תהיו סבלניים. וגם מה שעדיף זה שאולי נעשה קבוצת וואטסאפ, ואז בקבוצת וואטסאפ יהיו עדכונים, פשוט תוסיפו אותי והכל. מי שאין לו וואטסאפ מאיזושהי סיבה, אז פשוט שיהיה לו איזה חבר או חברה בכיתה שמעדכנים אותו. אז שיוסיף זה של טלפון, תוציא מייל. כן, אני, אז תוסיפו, תכתבו טלפון, מייל ושם בדף. אבל אתם לא את המיילים שלנו. לא, בכל אופן, שיהיה לכם בעיניכם, אני גם נצלם את הדף הזה, ואני גם אקח כמובן מריטה ויהיה לי את הפרטים. אז אלה הפרטים האישיים שלי. בסדר? אז עוד שני דברים אחרונים ואז נתחיל. בהקשר של מבחן בגרות, אני מניח שכולכם, אם לא לפחות רובכם המוחלט, רוצה לגשת לבגרות בפיזיקה. אני רוצה להבהיר פה משהו. מצד אחד, הקורס הזה הוא קורס שהוא ללא ספק יעזור לכם, במיוחד הבגרות של שנה הבאה, ברמה של כאילו מי שהשקיע פה, אני לא רוצה להתחייב לו, אני אומר את דעתי, חבל על הזמן, כאילו ילך פה ממש טוב. כבר מתחילת שנה, אתם תדעו את הרוב, לא הכל, אתם תדעו את הרוב, אתם תדעו את זה ברמה שהיא יחסית גבוהה, אולי אפילו יותר. צריך להיכנס לשיעורים?
אתם תצטרכו להיכנס לשיעורים, זה מה שאני בא ואומר. אני לא מתחייב לכם על שום דבר בקטע של בית ספר. בבית ספר יש את משרד החינוך שהוא ממונה על מה אתם עושים ומה אתם מקבלים. אני יודע שיש לכם הרבה מורים שהם מצוינים, אני יודע שיש גם מורים שהם לא, אני יודע, אני ממערכת החינוך, אני גם מורה, אבל שזה לא יבוא בשבילכם כטוב, עשיתי את זה, אני שנה הבאה פטור, אתם לא תסתדרו. אם לא תלכו שנה הבאה לשיעורים, לא תקשיבו, זה לא יעזור לכם, אני לא בא להכין אתכם לבגרות. אוקיי, אז אחריותכם המלאה, אני אומר לכם, זה לא קשור בכלל מה שאנחנו עושים פה, ושל הבגרות. אם שנה הבאה תראו דברים שלמדנו ותגידו וואלה, סבבה, אני כבר יודע, זה מעולה, הרווחתם. בסדר? כן. אז אמרתי, לא אחד לאחד, כאילו אני לא יכול להתחייב לך שכל מה שאתה צריך לשם אני אלמד. אגב, אני יכול להגיד לך שיש דברים שאני אלמד קצת שונה ממה שאתה תלמד שם, אפילו היום, אוקיי? אז אני ממליץ כן לקחת את מה שאני אומר פה בערבון מוגבל, לא שזה לא נכון, אלא פשוט צורת ההוראה היא שונה, בסדר? מה עוד? זה בקטע של הבגרות. מה אחרי? אז אני מניח שאתם יודעים שאתם יכולים להתקבל להתחיל לימודי תואר ראשון בשנה הבאה. אתם יכולים מאוד להתייעץ פה איתנו עם המורים, יש את יוסי שהוא סגן ראש המחלקה, שהוא בן אדם מאוד מאוד נחמד, ויש פה הרבה אנשים שאפשר להתייעץ איתם. אני אומר לכם, מאוד מאוד כדאי, יש את המסלולים האלה של פיזיקה מתמטיקה ושל פיזיקה, מאוד מאוד כדאי להתחיל במסלולים האלה, אפשר במסלולים האלה לעבור לכל מיני לימודים אחרים. המסלול הזה זה המסלול הכי טוב, אחרי זה אתם צריכים להבין, במשרד הביטחון כבר עולים על זה, על מה שאתם לומדים וכבר מחפשים אתכם ומאתרים אתכם, ואתם יכולים לעשות אחרי זה גם דברים מאוד מאוד מעניינים גם בעבודה וגם בצבא. אז מאוד מאוד משתלם לעשות את הדברים האלה. ותראו, תראו אם מעניין אתכם, אנחנו רוב הקורס נלמד מכניקה, אם לא כולו. מכניקה זה מדע ש... כוחות גם. ומה הוא עושה? גופים. בסדר? גופים, אינטראקציה בין גופים, תנועה של גופים, אוקיי? התנהגות של גופים תחת הפעלה של כוחות, אנרגיה, עבודה, דברים בסגנון הזה. בסדר? כל מה שמדבר על העולם שלנו, המקרוסקופי, כלומר, לא המיקרוסקופי הקטן, על דברים בסדר גודל שלנו, בני האדם ומעלה. ואתם תראו שאנחנו עושים את זה מאוד מאוד מתודי. כלומר, יש מצב שהיום חלק מהדברים שאתם תראו, תגידו מה, הרמה פה מאוד מאוד נמוכה. אני יכול להתחייב לכם שאנחנו מתחילים מרמה מאוד בייסיק כדי שכולם יבינו, אז מי שפה חושב שהוא לא יבין, אין סיכוי. אבל אנחנו כן מתקדמים מאוד מהר, אז מי שטס לחול או לחופשה אצל דודים או איזה משהו וזה, תשלימו. כי אם אתם תבואו בעוד חודש, אני משתמש בדברים שדיברתי איתם ודיברתי עליהם כבר היום, ובשבוע הבא אני משתמש בהם גם בעוד חודש. אני לא כל נושא מתחיל לדבר עליו מההתחלה. בסדר? יאללה, שאלות אחרונות? כן. מה זה? אתם תקבלו חומר לתרגול, כן. בעיקר חומר לתרגול יהיה העבודות. כבר אני אומר, אין בעיה גם שתבקשו, ואני אשלח לכם במייל שתיתנו לי עוד מעט, ואולי אנחנו נעלה לכם גם באתר, בסדר? זה פשוט כאילו בערך שלוש עבודות שנפרסות את כל הקורס, כי אין שום בית גוף. נכון, בואו נסכם שעל השיעורים ועל העבודות אני אסביר לכם בדיוק מה קורה בשבוע הבא, כי אני לא רוצה להתחייב, כרגע מה שאני יודע זה שלוש עבודות, העבודות האלה הן להגשה. מי שלא מגיש או משהו כזה, עוד פעם, אין לי בעיה, אתם צריכים להבין, אתם לקוחות פה. אם אתם רוצים לקבל את מה שאתם אמורים לקבל מאיתנו, אני צריך לקבל מכם את מה שאני דורש מכם, כי אחרת אין לי יכולת אינטראקציה איתכם. אני מכיר אתכם רק בשיעור ו... בסדר? אוקיי. אז בואו נראה. כן. כמה מפגשים יש? לדעתי משהו באזור 50 שעות. בסך הכל. שהיום זה נחשב שעתיים וחצי. גם המפגש הבא זה 2.5, אבל לא כל המפגשים הם 2.5, יש מפגשים של 3 שעות, 4 שעות. אוקיי. היום מסיימים ב-6? היום מסיימים בערך ב-6, כן. 10:50. בסדר, חברים? טוב. אז אוקיי, אז אמרתם שפיזיקה זה מדע שמסביר את העולם, אז בעיקרון, אין זה נכון. ו... סורי, אני ממש לא יודע מה אני עושה עם ה... ראיתם פה מסך, משהו? לא. אז פיזיקה, באמת. זה מדע שעוסק בחוקי הטבע, אוקיי? הוא מסביר אותם באמצעות ‫כי
כלים אמפיריים. ומתמטיים. אוקיי? אז כל מה שעוסק פה הטבע זה פיזיקה. למה אני אומר לכם את זה? כי היום קצת התחיל תחום של פיזיקה תיאורטית. זה לא קצת, זה כבר כמה עשרות שנים. אני בתואר השני שלי הפיזיקה הייתה תיאורטית, שמה שאומר זה שרוב הזמן ישבתי מול מחשב ובניתי סימולציות של דברים שהם תכלס אם הם קיימים במציאות. סביר מאוד מאוד להניח שכן, אבל זה לא באמת ניסוי, מה שאני עשיתי עם המחשב זה לא באמת ניסוי. אז יש לנו פה הרבה מעבדות בבר אילן שהם אשכרה עושים ניסויים בכל מיני דברים. אז היום הפיזיקה מתחלקת לשני תחומים. יש פיזיקה אמפירית ניסויית, שאתה בא ואתה עושה ניסוי, ויש פיזיקה תיאורטית. שני הדברים האלה משתלבים ביחד. אם אני עכשיו רוצה להסביר לכם על משהו פה בכיתה, אסור לי להסביר עליו ולהגיד שזה פיזיקה אם אתם לא יכולים לצאת החוצה ולראות את זה. אוקיי? זה לא אומר שאתם צריכים לראות את זה עם העיניים שלכם בלי כלים, אבל זה אומר שאם מיקרוסקופ, טלסקופ, משהו כזה, או בעיניים הלא מזוימות שלכם, ככה זה נקרא, בעיניים שהן בלי איזשהו אמצעי, משקפיים, טלסקופ, מיקרוסקופ, או איזשהו אמצעי מדידה אחר, אם בשום אופן אתם לא יכולים לראות את הדברים, זה לא פיזיקה, כי זה לא עוסק בטבע. למה אני אומר את זה? כי יש פיזיקה גם שהיא פיזיקה שמנסה לתאר דברים היום, בימים האלה כבר יש לנו, שפיזיקה שמנסה לתאר דברים או עתידיים, אוקיי, שזה כבר יותר טכנולוגיה, או דברים שהם היפותטיים. אתם יודעים מה זה היפותטיים? לאו דווקא משהו שהוא מתקיים באופן ודאי, בסדר? כלומר, אם אני אסע, נגיד, לשמש, והטמפרטורה שם היא XYZ, אז מה יקרה לי, אוקיי? אבל הכל שאלה זה, האם אני יכול לבחון את זה או לא? כי אם אני נוסע לשמש, אני יכול פה לדמיין מה פחות או יותר יקרה אם אני אסע לשמש, אבל יש תחומי פיזיקה שהם כל כך עוד לא ברורים, שהתיאוריות שמסבירות את הדברים הן לא לגמרי מנוסחות, מסוימות ובדוקות. אז כל מה שאנחנו נדבר ללא ספק זה יהיה דברים שאתם יכולים לצאת החוצה ולבדוק, בסדר? לכן אם משהו נשמע לכם לא הגיוני, אין בעיה, אתם חושבים שמשהו לא הגיוני או לא סביר, תסבירו לי למה, ויכול להיות, אגב, קודם כל יכול להיות שאני טועה, דברים לפעמים שאני אגיד שאולי טעיתי או אמרתי משהו לא מדויק, ודאי וודאי שיכול להיות שיהיה דברים שלא יסתדרו לכם עם ההיגיון, ואנחנו נראה שכדי להגיע לרמה של היגיון שתהיה לכם ברורה, יכול להיות שאני צריך שתתרגלו קצת, ואולי אחרי שתתרגלו, שבוע שבועיים כאילו תגידו, וואלה, עכשיו זה מסתדר לי טוב. אוקיי? לדוגמה, אוקיי? בואו נדבר על דוגמה. סתם. מה זה הדבר הזה? כביש. כביש. יש פה אוטו. מי שלמד אז אולי שינסה לא להגיד את דעתו, אבל מי שעוד לא למד אולי, זה אוטו, יש לו מהירות, סימנתי אותה פה באות V, זה velocity באנגלית, velocity באנגלית זה מהירות. האוטו נוסע לשם, הכוח שמושך אותו לשם, שגורם לו לפנות, נכון? אתם רואים שהוא פונה? לאן אתם חושבים שהוא מכוון? שמאלה, ימינה, למעלה או למטה? זה הכיוון תנועה שלו, כיוון התנועה שלו משיק למסלול. הכוח שמושך אותו, לא לעוף מהכביש. מרכז המעגל. למדת את זה כבר פעם? כן. לא, זה בסדר, מה השם? אילאי. אילאי, אוקיי. אז הכוח מסתבר שמושך את האוטו הזה למרכז המעגל, מקוון לכאן. אנחנו נלמד את זה בהמשך הסימטר. מישהו היה לו מוזר, מישהו מוזר לו שאני אומר את זה? ימינה, עכשיו. אוקיי? אנחנו נלמד את זה. אבל זה נשמע קצת מוזר, לפחות לי, כשאני פעם ראשונה אמרו לי את זה היה לי קצת מוזר. אז מה שאני אומר, הדבר הזה לדוגמה, מי שלא נשמע לו מוזר, מצוין. מי שנשמע לו מוזר, אתם תראו במהלך הסמסטר למה זה נכון, ונכניס קצת אינטואיציה בדברים. בסדר? טוב. סבבה, אז בואו ניגע רגע בחומר שלנו. הדבר הראשון שאנחנו נדבר עליו, ואני מבקש שתביאו לכאן מחשבונים. למי יש פה מחשבון? סבבה, לרובכם, מי שלא, אז לא נורא, אתם תהיו בסדר. תוציאו רגע מחשבון מי שיש לו. הדבר הראשון שאני אדבר עליו זה כתיבה מדעית, ואני אתן לכם דוגמה. מסת כדור הארץ. כדור הארץ זה המקום שאנחנו עומדים עליו, זה כדור מאוד מאוד גדול, אם תסתכלו מהחלל אתם תראו שזה כדור מלא מסה, שוקל הרבה, נכון?
המילה שוקל היא קצת בעייתית, אז אני אגיד שהמסה של כדור הארץ, ואני אכתוב אותה פה, היא בערך 5.97 כפול 10 בחזקת 24 קילוגרם. אוקיי? מה זה קילוגרם? אני מניח שאתם מכירים. זה בערך שני בקבוקי מים שאנחנו מביאים בכיתה הקטנים. מישהו פה לא יודע מה זה אומר ה-24 הזה פה? אני מסביר את זה גם ככה, אבל מישהו ממש לא ראה את זה אף פעם. הדבר הזה אומר ככה, 5.97 זה אומר בערך. בערך 5.97 כפול 10 כפול 10 כפול 10 כפול 10 כפול 10, 24 פעמים. המון. מספר מאוד גדול. מה זה? 24 אפסים אחרי ה-5.97. לעומת זאת, יש לנו משהו שנקרא אלקטרון, אני מניח שאתם מכירים, זה החלקיק היסודי נושא המטען בטבע, זה מה שמקיף את הגרעין של האטום. המסה של האלקטרון, אגב כל הדברים האלה נמצאים בדף הנוסחות שאתם ניגשים איתו לבגרות של משרד החינוך, 9.1 כפול 10 בחזקת מינוס 31 קילוגרם. למה יש פה מינוס? כי במקום להכפיל ב-10 מחלקים ב-10, נכון? זאת אומרת המספר פה למטה זה 9.1 חלקי 10 חלקי 10 חלקי 10 חלקי 10 חלקי 10 31 פעמים. מה שאומר שהמספר הזה מאוד גדול והמספר הזה מאוד קטן. אם אתם רוצים במחשבון להקליט את המספר הזה, אז בואו תעשו איתי, אני לא יודע אם אתם עושים ככה, אם כן אז מצוין, תמשיכו. המספר שפה למעלה, במקום ללחוץ על מלא כפתורים כאן, מה שאתם עושים ככה, אתם עושים 5.97, יש פה ליד הנקודה כפתור. אוקיי? ליד הנקודה יש פה כפתור, תלחצו עליו, ואז תלחצו 24 ותעשו שווה. בלי כפל, בלי כלום. אני חוזר על זה. אוקיי? 5.97. כפתור ליד הנקודה ואז 24 ושווה. הכפתור הזה חוסך לכם את הלעשות כפול 10 בחזקת וכל כל הדברים האלה שאתם בדרך כלל עושים, בסדר? אז כן, שאלות על הכפתור? אוקיי, זה בא לקצר, למי חידשתי? עם הכפתור? סבבה, אז זה הכפתור, אז מה שאנחנו רואים זה שיש לנו בטבע מספרים מאוד מאוד גדולים, יש לנו בטבע מספרים מאוד מאוד קטנים, והבעיה היא שאני תמיד רוצה לכתוב אותם ככה, אם אתם תלכו לדף נוסחאות אתם תראו אותם כתובים ככה, אם תקליקו במחשבון, במחשבון כמו שלי התסוף, יש את הקבועים האלה בתוך המחשבון, אתם תראו אותם ככה, אם אתם תלכו לתשובה סופית בספר אתם תראו אותם ככה, וגם אנחנו מבקשים מכם ובכל מקום אקדמי, אגב גם כשאתם תלכו עכשיו אינטל או אלביט או איזה חברה שעוסקים בה במדע, אז אתם תראו שגם שם כשמוצאים איזשהו מספר, ככה כותבים אותו. כלומר, כותבים אותו ספרה עם עוד שתי ספרות אחרי הנקודה, ואז מכפילים ב-10 עם איזושהי חזקה. בסדר? כדי אני מדבר על הדבר הזה ממש 10 דקות, כי אני לא אמור לדבר עליו, אבל זה חשוב לי, כי אני לא רוצה שתתעקו עם הדברים האלה בבית. כדי להעביר מספרים לכתיבה מדעית שככה היא נראית, עושים את הדבר הבא. גם אותי זה משגע, תאמינו לי. שעה. אבל נחמד, הלוח גדול. אוקיי. אז... מאור. ספיר. כן? ו... יואב. אוקיי, טוב. כתיבה... אז כתיבה מדעית, אז ככה עושים. קש, כיצד, אני כותב פה, כיצד, אוקיי? עבור מספרים גדולים, מזיזים את הנקודה שמאלה, X פעמים, עד שתהיה מימין לספרה הראשונה. הבא אחריו, כזה.
מה זה? בבחר, כאילו, עד מימין. עד מימין לספרה הראשונה, אתה תראה, אני אראה דוגמה. בסדר? אחרי זה מה עושים? כותבים את המספר החדש ומכפילים ב-10 בחזקת X כאשר X מספר הקפיצות. מבנה סופי. זה המבנה הסופי, לא צריך יותר משתי ספרות, מי שמטריד אותו זה בסדר, הסיבה שאני מרשה לעצמי שתי ספרות זה כי אנחנו מדייקים ברמת האפשר, ברור שאם עכשיו אתם מדעני טילים ואתם רוצים לאיזושהי מעבורת שאמורה לנחות בירח, אתם מתכננים לה את הגלגלים, אתם רוצים לחשב כמה חזקים צריכים להיות הגלגלים, אז אתם צריכים לדייק יותר ספרות, אבל ברמת המדע הבסיסי כדי ללמוד אנחנו מספיק לנו הדבר הזה, בואו תראו דוגמה אחת, אני חושב שזה יספיק. מה? זה עובד? זה נחמד. וואלה, האמת הדלקתי, אבל בואו נדליק עוד. זה בכלל לא ידלו. לא, יש פה כמה. בסדר, אני מקווה שעכשיו יהיה בסדר. גם אני מת. אני מת גם. טוב, בואו ננסה. בואו נראה, אז בואו נגיד, נניח שיש לנו את המספר הזה 555-0977.001. מה זה הדבר הזה? לא יודע, זה מבוא מתמטי, אנחנו לא בפיזיקה עדיין ולכן זה מה שיש. מה השלב הראשון שעושים? מזיזים את הנקודה, נכון? אני מקווה שזה עונה לך עכשיו. לא, אבל היא עדיין מימין לספר, כאילו כבר מימין לספר הראשונה. בדיוק, אוקיי? לא, לפני הזווי גם הייתה מימין. לא הבנתי. מימין לספרה הראשונה שאינה אפס. אוקיי. אם אמרתי שאני מקפיץ שמאלה, ודאי שאני מדבר על הספרה הזו. אוקיי. נכון? לא אמרתי שאני מדבר על הספרה השמאלית, אבל ודאי שאם אני מקפיץ שמאלה אני מדבר עליה. אוקיי. בסדר? כמה קפיצות היה לנו? 7? אוקיי? 7 קפיצות, עכשיו מה אני כותב? שימו לב, 5.55, כי הנקודה עברה לפה. לא כותב את השאר, לא צריך, ושם 10 בחזקת 7. מה זה המספר הזה? זה אותו מספר, אבל בכתיבה מדעית. נכון, הלכו ספרות לאיגוד? לא נורא, זה מותר. אם אתם מקבלים, סתם לדוגמה, חישבנו רדיוס של כוכב לכת, ויצא לכם מספר ענקי, אל תכתבו ככה תשובה. אל תעשו את זה, תכתבו ככה. זה נראה יותר אסתטי וככה עובדים, כן. אבל אם רוצים לעשות עם זה הוכחות, אז... אם רוצים? לעשות עם זה הוכחות. לעשות עם זה הוכחות. הוכחות של מה? הוכחה למשהו בדרך כלל תהיה עם אותיות, נכון? עם פרמטרים, נגיד שזו הוכחה מספרית, נו. זה לא בעייתי שאתה לומד בדרך. אתה אומר, מה השם? נועם. נועם אומר, אם אני אקח את המספר הזה עכשיו, אני אציב אותו איפשהו, ואני אקבל משהו, ואז אני אעגל אותו, ואני אציב, אחרי 10 הצבות, אז יש לי כבר מלא שגיאה. אז באופן כללי, קודם כל אתה צודק, וזה לא נורא. אבל אם אתה ממש דואג מזה, אז אני כבר אגיד, כשאתם פותרים שאלה מסוימת ואתם מחפשים להגיע לתשובה מספרית, אתם תראו מה שאני ממליץ זה להציב בסוף. בסדר? כלומר, לקחת את כל האותיות, להעביר אגפים וכאלה, וכשהגעתם בסוף, נגיד ל-X שווה Y, Z, 8 חלקי 3W, להציב את כל המספרים ולקבל מספר. ואז העיגול הזה שאתה דואג ממנו, עשיתי אותו פעם אחת, וזה לא חמור ממש. בסדר? כן. את הבערך לא, אין צורך. כן. אם נגיד הספרה, האפס השמאלי היה נגיד 8, אז התשובה הזאת הייתה 5.56 כפול 10.56? כן, אפשר להגיע. צריך להגיע? אפשר, כן, עדיף. כלומר, אם אתה שואל אם הספרה הזאת הייתה יותר קרובה ל-9, אז האם הייתי כותב פה 5.56? כן. תראו, זה לא תורה מסיני. אני רק רוצה שתכירו את הדבר הזה יותר בעיקר כדי שתבינו מה אתם קוראים. בסדר? כדי שתבינו מה אתם קוראים, לא כדי שתכתבו לי את זה, זה לא משנה. סבבה, שאלות על הדבר הזה?
זה דוגמה הכי בייסיק שאני יכול לתת, אבל היא גם הדוגמה הכי מסובכת, אין לי מה לסבך אתכם יותר מזה. שימו לב, בואו נעבור למספרים קטנים. עבור מספרים קטנים, אני פשוט כותב את הכל מחדש, אבל עם עבור מספרים קטנים, אז עבור מספרים קטנים מזיזים את הנקודה ימינה x פעמים, עד שתהיה מימין לספרה הראשונה שאינה 0. כותבים את המספר החדש ומכפילים ב-10 בחזקת מינוס x. מה זה? משמאל לספרה השנייה. מימין לספרה הראשונה שאינה 0 ומשמאל לספרה השנייה. נכון. אתה תראה בדוגמה, גם אז שאלת אותי למה בדיוק אני מתכוון, אתה תראה בדוגמה. בסדר? העיקר מי שמעתיק שיעתיק, ומי שלא תנסה לכתוב, תראה אם אחרי זה כשאני מראה את הדוגמה זה נשמע לך אותו דבר כמו מה שכתבתי או שנראה לך משהו אחר. בסדר? מכפילים ב-10 בחזקת מינוס x, כאשר x מספר הקפיצות, מבנה סופי, אותו דבר כמו שהיה קודם. רק עם מינוס, כמובן הסולמיות האלה, אם לא אמרתי, אני מתכוון שזה ספרה, בסדר? אוקיי. בואו נראה עוד פעם את הדוגמה. אני מקווה שאתם רואים מפה, יש כאן נקודה. נכון שזה מספר מאוד קטן? מה אני אומרת שאני מקווה מספר מאוד קטן? קטן מאחד. גדול מאחד. אוקיי? אם המספר הוא 20, לא נעשה לו כלום. אם המספר הוא 0.2, לא נעשה לו כלום. אבל אם המספר קטן, בוא נאמר, ברמה שהיא מטרידה אתכם, אתם אומרים, וואלה, המספר הזה מאוד מאוד קטן, נכתוב אותו בצורה יותר מצומצמת, או גדול בצורה שאתם רואים, נכתוב בצורה יותר מצומצמת, אז מה עושים? תזכיר לי. צבי. צבי, כן. מה אמרנו שעושים? כן. מזיזים את הנקודה ימינה, נכון? כן. עד מימין לספרה הראשונה שאינה 0. 1, 2, 3, 4, 5. נכון? זו הספרה הראשונה שאינה 0. קפצנו למימינה, בסדר? כן. אני חושב שזה פחות או יותר דיברנו על אותו דבר. יצא 5 קפיצות, אז מה אנחנו נכתוב עכשיו? 7.3. שימו לב, אנחנו נכתוב 7.3. אפשר לכתוב גם 7.3.0 כפול 10 בחזקת מינוס 5. הסיבה שבגינה אני כותב גם את האפס הזה, שידעו, מה? לא, לאו דווקא. אתה מסכים שאם אני מוריד פה את האפס יש לי את אותו מספר, נכון? לא קרה כלום, אבל אני רוצה שמי שרואה את התשובה ידע שאני לא הגעלתי פינות, שהספרה האפס הייתה שם כבר. כי אתם צריכים לקחת בחשבון, אם זה יוצא לכם בשאלה ואתם כותבים לי את זה כתשובה סופית, אני אומר, רגע, 7.3 מה? היה פה עוד ספרה, חשובה, לא חשובה, אתם אומרים לי, 7.30, שתדע, יצא לי הספרה שאחרי 3 הייתה 0, אז אני כותב אותה כדי שתדע שהיא גם הייתה קיימת. כלומר, המלצה שלי, עוד פעם, זה לא חובה, אתם יכולים תמיד לכתוב ספרה נקודה שתי ספרות, גם אם הם אפסים, תכתבו אותם, ואז שימו את ה-10 עם החזקה, וזה הכתיבה המדעית. אם אתם רוצים לשים בלי ה-0, לא נורא. אוקיי? Okay? אם אתם תפתחו ספר לימוד ותסתכלו על תשובות סופיות, כשאני אומר ספר לימוד, כל ספר, עברית, אנגלית, תיכון, אוניברסיטה, יסודי, אוקיי? Okay? תפתחו, תראו, בחלק מהספרים יהיה את האפס, בחלק מהספרים לא. בספרים טכניים, סתם לדוגמה, ספר לרכב, כל מיני דברים כאילו הספק של אוטו נגיד, מה המומנט של המנוע וההספק ואיך מחליפים שמן וכאלה, אתם תראו את זה כך. ספרות מקצועית, מה? ואין מספרים כאלה, זה תחומות כאלה, בוודאי שיש. בוודאי שיש, כשאתה עושה לדוגמה ספירת דם. כשאתה עושה ספירת דם, הרבה פעמים מספר החלקיקים הוא מאוד מאוד גדול, אז אתה רואה מספרים כאלה, בדרך כלל הקורא, שזה אנחנו, אם אנחנו נכנסים לקופה, אתם מכירים שכשאתם עושים ספירת דם מפעם עשיתם, אז יש את זה באתר? אתם יכולים לראות את זה באינטרנט? אז זה מופיע שם, בדרך כלל בשבילנו הקוראים, אנחנו לא רופאים או משהו כזה, אז כותבים לנו את זה יותר בייסיק, אבל הרופא שמקבל את הספירת דם רואה הרבה פעמים מספרים כאלה. בדרך כלל ספרות מקצועית זה בדרך כלל מופיע מספרים כאלה, בסדר? גם שזה לא עוסק בפיזיקה. שאלות?
על כתיבה מדעית? אז כאילו, נקודה 3-0 זה בעצם מרמז על זה שאחרי כמה אפסים יש עוד... זה מרמז על זה שאחרי השלוש לא הגלתי פינות והעלמתי את הספרה שאחריו, כתבתי אותה היא פשוט אפס. סבבה? כאילו, היא לא הייתה 7 או 2 או... בסדר? לא צריך לכתוב יותר משתי ספרות אחרי... לא, מספיק. בסדר? כן. טוב. לדבר הבא, משהו, אני חושב השיעורון הכי חשוב שאנחנו נדבר עליו בקורס הזה, הכי חשוב כי בלעדיו אי אפשר, באמת, זה משהו שנקרא מערכת יחידות, אני מניח שאתם מכירים את זה מהתיכון, אני מלמד את זה כי מבחינתי אתם לא מכירים, למרות שאני יודע שכן. אז אני רוצה לשאול אתכם פה משהו. אני מחפש משהו שהוא פחות או יותר בסדר גודל, הנה. המסה של התיק שלי, ואנחנו נעשה סדר מה זה מסה ומה זה משקל, המסה של התיק שלי, נגיד 4 קילוגרמים. מה זה הקילוגרם הזה? איפה הוא? מי הראשון ש... אתם יודעים, בדיוק סיפרו לי על הביטקוין עכשיו, שהביטקוין בא בן אדם, כתב תוכנית, והוא מייצר מטבעות ברשת ואי אפשר להחזיק אותם ביד, כלומר זו המצאה. והשאלה קילוגרם, כשאני אומר שהתיק שלי הוא במסה של 4 קילוגרם, אז איפה הקילוגרם הזה, הבייסיק, לא התיק שלי, קילוגרם אחד, הבייסיק, הראשון, מאיפה הוא בא? מים. יש איזה גוף, לא? מים. גוף, איזה גוף? יש גם למטר, יש כזה כמו מוט. גם למטר, נכון. אז אם אתם תלכו למוזיאונים ברחבי העולם, אתם תראו את הסרגל הראשון או את יחידת המסה הראשונה שהעתיקו אותה, פעם היו צריכים להעתיק מאחד לשני, נגיד יש לי משקולת של קילו ומישהו אחר רוצה למכור דגים בשוק, הוא צריך לשקול, אז הוא צריך גם משקולת של קילו, אז היינו יכולים לשכפל ולעשות בדיקה ולראות, אז ממש הסרגל הראשון שמדד מטר והמשקולת הראשונה ששקלה קילו, אז הם נמצאים במוזיאונים ברחבי העולם. הדבר הזה שאתה אומר זה נכון, מסה של 1 קילוגרם, אם תיקחו ליטר של מים, אוקיי? שזה 10 סנטימטרים על 10 סנטימטרים על 10 סנטימטרים. אני מדבר קצת מהר מדי? לא, אוקיי? לאט מדי? בסדר. אוקיי, תודה. אז בטמפרטורה של 4 מעלות צלזיוס, בקבוק כזה של 4 על 4 על 4, כמו קובייה הונגרית כזאת, שתשקלו את זה, זה קילו. זה הוחלט. ממש הוחלט. זאת הייתה החלטה. וברגע שהדבר הזה נחשב קילוגרם להיות, אז כולנו נשקלים ושוקלים ועובדים היחידה הזאת שנקראת קילוגרם, אוקיי? כנ"ל על אורך שזה יחידות של? מטרים בארץ, בארצות הברית עובדים עם פיט ועם אינצ'ים ויארדס ומיילס. אתה אומר שוקלים? אנחנו מדברים על מסה. אנחנו מדברים על כל ידי יחידות, התחלתי במסה, עכשיו עברתי רגע לאורך. אז בארצות הברית מנסים לשנות את מערכת היחידות למערכת יחידות מטרית כמו שאנחנו עובדים ולא מצליחים, כי אנשים כבר רגילים, הם חוסמים את זה, אנשים ממש בולמים את זה, לא מצליחים להכניס את זה למערכת החינוך. מה בקודם שם האינצ'ים? מה זה? אינצ'ים באו קודם. עובדים שם עם אינצ'ים? לא, מה בקודם? מה בקודם? היסטורית וואלה, סורי. אתה רוצה לברר לנו לשיעור הבא? הם באו מאנגליה. הם באו מאנגליה, אבל הם באו לפני? בהיסטורית. הם באו היסטורית לפני המטרים? אז מאור תבדוק לנו? אוקיי, אז מאור יבדוק לנו. אז בכל אופן אתם יכולים להסתגר על זה בהפסקה ולספר לי. אז מה רציתי לומר עוד שנייה? ומערכת היחידה יותר הבסיסית של זמן. איך אנחנו מודדים זמן? שניות. נכון? שניות. אפשר גם שעות או דקות, אבל ספציפית שעות, דקות, שניות, אלה הדברים שאנחנו מכירים מהיום יום שלנו. כן, מה, תסביר את השם אותו. הצפיפות משתנה לפי טמפרטורה. הצפיפות אני לא מדבר עליה בקורס הזה. צפיפות זה כמה צפוף משהו. ברגע שאני לוקח מים ומקרב אותם לאיזושהי טמפרטורה, אז הם תופסים איזושהי כמות של מקום. בגלל זה חשובה הטמפרטורה. אוקיי? לדוגמה, מים בטמפרטורה של מינוס 10 מעלות צלזיוס, הם קופים, הם נהיים קרח והם נהיים יותר, תופסים יותר מקום. אז בכל אופן, מה שאני בא להגיד, כדי שתהיה לנו שפה משותפת, אז אנחנו צריכים לקבוע בינינו איזושהי מערכת יחידות
שאנחנו עובדים איתה. מערכת היחידות האלה בחלק מהמקומות היא נקראת מערכת יחידות MKS, בחלק מהמקומות היא נקראת מערכת יחידות SI. SI זה מייצג בצרפתית סטנדרט אינטרנשיונל, שזה אומר מהו הסטנדרט, אוקיי, שלפי הבא אנחנו הולכים, כשאנחנו לומדים פיזיקה, מהו הסטנדרט שלפי אנחנו עובדים עם יחידות. מה אני בא לומר? בפשטות ובקצרה מאוד. כשאנחנו נדבר על אורך, על אורך או על מרחק או משהו כזה, אוקיי, זה יהיה המשתנה, הוא יהיה אורך, וכשאנחנו נדבר על היחידות שלו, מה יהיה היחידות של אורך אצלנו? מטר, אתם מכירים את זה מהתיכון אני מניח, בסדר? אנחנו נייצג את הסימון למשתנה, זה יהיה M באנגלית, אני שם את זה פה בסוגריים מרובעים, שיהיה ברור שמדובר פה על היחידה עצמה. מה המשתנה אני לא יודע, אם זה אורך אני אקרא לזה אולי L, length, אם זה מיקום אני אקרא לזה אולי X או Y, בסדר? אבל בכל אופן, תמיד כשאני מגיע לתשובה סופית, ליד המספר אני אכתוב M בקטן. יש לנו גם מסה, איך אנחנו מודדים מסה? קילוגרם, לא גרמים, בקילוגרמים, הסימון למשתנה יהיה K ו-G קטן, בסדר? זה קילוגרם פה. ויש לנו זמן, שזמן אמרתם, זה יכול להיות שעות ודקות וזה, אבל אנחנו נעבוד עם שניות, בסדר? ואנחנו נסמן את זה באות S. לרוב המשתנה יהיה T, time, והיחידות שלו יהיו S, שניות. עם היחידות האלה אנחנו נעבוד כל ה... כן, אנחנו נעבוד עם היחידות האלה. עכשיו, כל היחידות, כמעט כל היחידות שאנחנו נשתמש בהן בהמשך, שהן לא אורך, לא מסה ולא זמן, אנחנו נבנה אותן מזה. בסדר? לדוגמה, מה היחידות של מהירות? מטר לשנייה, נכון? מטר חלקי שנייה. כלומר, זה גם בנוי ממערכת יחידות SI, נכון? אז גם מהירות, אנחנו נראה שגם תאוצה, גם כוח, גם אנרגיה, גם טנע, כל מיני דברים שנדבר עליהם בקורס הזה, אנחנו נשתמש ביחידות האלה ואנחנו נבנה אותם. בסדר? אלה הכי בסיסיים כאילו? אלה הכי בסיסיים. עובדים, לא עובדים גם עם ניוטון? לא, ניוטון זה לא בייסיק. זה מה שנקרא SI derived, זה נגזר מהמערכת הזאת. אבל זה גם מורכב. מורכב מאלה. בסדר חברים? טוב, בחור עם התחלת, מאחורה, טייפי? מה, איך קוראים לך? יואב. יואב? גם יואב? אוקיי, גם אתה יואב? לא, אתה גם? בסדר, זה מערכת יחידות SI. שימו לב, אני אבקש מחיים להעלות לכם איזושהי טבלה. משהו סופר חשוב בנוסף, רובכם לא מכירים בעל פה. אני מאוד, איך קוראים לך עם השחור? יובל. סבבה, בסדר, שאלות? טוב, מה? מה קרה? מי זה חיים? הוא הרכז, אנחנו חמישה מורים, אז חיים הוא כזה המחליט. אחלה גבר, כן. טוב, ומי שרוצה לעבור אליו, נשאל אותו. אני לא יודע אם יש לו מקום, אני אשאל אותו. לבריאות? טוב. בואו נדבר קצת על סדרי גודל, ובזה אני מסיים עם המבוא. אגב, אני לא אמרתי, אנחנו לא לומדים היום פיזיקה. סורי. כי אנחנו היום צריכים כל מיני כלים בסיסיים כדי שנעבוד איתם בשיעורים הבאים, אני חייב ללמד אתכם. זה השיעור הכי חשוב. עכשיו, רובכם, אם לא חלקכם הגדול, יודעים את הדברים, אני מודע לזה, אבל שימו לב לניואנסים הקטנים, כי אני הולך להגיד מה שבא לי. אז אם יש משהו שאתם רגילים אליו, ואני אומר את זה קצת שונה, אתם צריכים להכיר. קצת על סדרי גודל. יש לי שאלה, אוקיי? נגיד שקניתם אורז, בסדר? איך קוראים לך? גלעד. גלעד מחליט לסחור באורז ומייבא מסין 3 טון אורז, ופתאום הוא רואה שהגיע 2.8 טון, אז זה נורא ואיום, נכון? אוקיי. וגלעד, מה היה קורה אם היית רואה שבמקום שיגיע 2.8 טון, הגיע 300 טון.
אז זה ממש כיף, נכון? אבל למה זה כיף? זה לא כיף בגלל שזה פחות וזה יותר. זה כיף כי זה קצת פחות, וזה, אני אגיד את זה בלי ללמד, נראה אם האינטואיציה מסתדרת לכם, בשני סדרי גודל יותר ממה שגלעד שילם עליו. ברור שהוא בחור טוב, הוא יחזיר את העודף, אני רק אומר שזה פי 100, נכון? כלומר פי 10, ועוד פעם? פי 10. אז זה בשני, ככה זה נקרא, סדרי גודל יותר גדול ממה שגלעד הזמין. למה אני אומר את זה? בפיזיקה הרבה פעמים המספר לא מעניין. אני יודע שזה נשמע מוזר, זה קצת קשור למה שאתה שאלת מקודם. אני יודע את זה, אני לפעמים הייתי בהרצאות והייתי אומר למרצה והוא היה כועס, כאילו זה לא יכול להיות. כי אם מטען האלקטרון הוא 1.6 כפול 10 במינוס 19, מה זה מטען האלקטרון? זה כמה חשמל יש עליו. אם זה מטען האלקטרון, אם נגיד אני לוקח משהו אחר שהוא לא אלקטרון ויש עליו 2 כפול 10 במינוס 19, מי שרוצה להגיד לי שזה לא יכול להיות אני מקבל את זה, אבל זה לא הפואנטה. נכון, אלה מספרים שונים, אבל הם באותו סדר גודל. ולכן אני יודע שאם אני מקבל שני מספרים שהם דומים מבחינת כמה הם גדולים, סדר הגודל, כמות העשיריות שבהם המספר מוכפל, אני לפחות יודע שמדובר על אותו סור. כלומר, אם יש להם משהו מטען או מסה שהיא ככה, ואני יודע מה הוא, אם אני מקבל משהו שהוא פחות או יותר באותו הכמות, אז יש עוד על מה לדבר. אני מדבר באותו עולם, אני נמצא באותו עולם. אבל אם גלעד הזמין 3 טונות והוא קיבל 300, אז זה משהו אחר לגמרי. זאת אומרת, אם יש לך מחסן נכון לשים את האורס, קיבלת 3.1, 2.8, אבל בסדר, מסתדר איתו אחר כך, עם מי ששולח את האורס. אבל אם קיבלת 300 טון, זה פי 100, מה עושים עם זה? נכון? אז המטרה פה לדבר על סדרי גודל. סדרי הגודל הם מה שחשובים ואני אסביר למה. אתם יודעים מה זה תאוצת כבידה? למדתם השנה? לא. עדיין לא. מי שכן למד, אני מסביר. כשאני עוזב משהו בכיתה והוא נופל, הוא נופל בגלל כוח הכבידה, נכון? מישהו יודע מה תהיה המהירות של זה אחרי שנייה? מה המהירות? 9.8 בערך 10 מטרים לשנייה. בערך. עכשיו צריכים לזה. נגיד אני אומר לכם, תמצאו את תאוצת הכבידה על פני כדור הארץ, כלומר תמצאו את ה-10 הזה, אוקיי? ולצבי יוצא 12, אוקיי? וליובל יוצא 12,000. למה צבי ענה נכון מבחינתי ויובל לא? כי את קיבלת 12,000, ואת אומרת כן, סבבה, זו התשובה שלום, כותבת שם והולכת לחופשת קיץ שלך. מורה בבית ספר שהוא קורא את זה, והוא רואה 12,000, הוא אומר בוא נעלה למושג. כי תאוצת כבידה על פני כדור הארץ, התלמידים כבר י' וזה, מכירים שזה בערך 10. אז אם נלך לירח או למאדים זה גם יהיה בערך 10. 6, 1.5, 3, 12, אבל 12,000, זה לא הגיוני, זה בכלל לא באותו סדר גודל. לכן סדרי הגודל יהיו מאוד מאוד חשובים אצלכם בתשובות הסופיות, ולכן כאן אני כותב לכם קצת מספרים שתכירו בהקשר של סדרי גודל. אני יודע שאני לא מכתיב, תסלחו לי, אני לא עושה את זה במהלך השיעורים. אם יש משהו שהוא קריטי, אני כן מכתיב. כאן מה שרציתי להראות לכם זה את הדבר הבא. נגיד שאני מדבר על סרגל, וכאן אני נמצא עם אחד. אחד מה? לא משנה. אחד משהו. אוקיי? אז אם אני מכפיל אותו ב-פי 1,000, ואני מקבל את המספר 1,000, יש לי מישהו מילה שמקוצרת שאפשר להשתמש בה? רבבה זה 10,000, נכון? אגב, רבבה זה 10,000, תריסר זה 12, אני לא משתמש בהם פה, אבל לחלוטין זה מה שאני מדבר עליו. רבבה זה קיצור ל-10,000, מה זה 1,000? קילו, קילו, יפה. המילה קילו באה להחליף את המספר 1,000, וזה 10^3. ברור למה 1,000 זה 10^3? למישהו לא ברור? למישהו בנוח? זה 10^10^10, נכון? יואב? קילו זה 10^3, 1,000. זה לא 0.24? 0.24 לא. כי כשאתה מדבר על קילו ביט, קילו בייט? לא. אתה יכול לבוא בהפסקה, אני אגיד לך מה הקשר. אוקיי, יש גם מצב לקבל את המספר מיליון. המילה מיליון? מה? M או המילה מלאה? מגה. אוקיי? אז מגה בייט, מיליון בייט, אוקיי? מגה בעיר, מיליון בעיר, בסדר? לא יודע למה זה מצחיק, תמיד שאני אומר את זה. לא אותך, אבל תסתכלתי עליך. אוקיי. אתה חי? אוקיי. מגה, 10^6,
זה מיליון. בסדר, אז יש לנו 1,000,000,000, אתם רואים שאני עולה בחזקות של 3 כל פעם, נכון? כן. פי אלף, פי אלף, פי אלף. הבא זה יהיה... ג'יגה. אני אכתוב את זה כאן, 10 בחזקת 9. זה נקרא, אתם קוראים לזה ג'יגה, גם אני בעברית ככה, אבל האמת שאמורים לבטא את זה למיטב ידיעתי גיגה. והבא זה טרה. עכשיו, הכנענו אותי בינינו, שזה אני ורוב הכיתה, אתם מכירים מהמחשבים, נכון? כי זה קילו, מגה, גיגה, יותרה. לא מכירים את זה, בפלאפון. מהפלאפון, כן, מחביות גלישה והשטויות, נכון? אוקיי. כדאי להכיר את זה, אגב, גוגל האתר, למה הוא נקרא ככה? זה עיוות של המספר 10 בחזקת 100, שזה גוגל. בסדר? בגלל סדרי הגודל שאיתה מנוע החיפוש עובד באתרי אינטרנט, אז המילה גוגל זה 10 בחזקת 100, מה עושים איתה? אני לא יודע, אני לא חושב, אני יכול להגיד לכם שמישהו יודע כמה חלקיקים יש ביקום? פחות. 10 בחזקת? נכון, יפה מאוד. בערך 3 כפול 10 בחזקת 80, זאת אומרת, זה יותר ממספר החלקיקים היסודיים שיש ביקום. איך גילו את זה? אתה רואה בהפסקה, אני אספר לך. ביקום הנראה. Observable Universe, מה שנקרא, כי יש איזשהו אזור שהוא רחוק מאיתנו ברמה שלא משנה כמה אנחנו נסתכל, אנחנו לא נצליח לראות כזה רחוק בגלל הקצב של מהירות האור, בסדר? זה בהפסקה. אוקיי, אז אלה מספרים שהם יותר גדולים מאחד, אתם רואים שזה סדרי גודל. ויש לנו כאן מספרים קטנים יותר מאחד, לדוגמה 0.001, איך זה נקרא? מילי. באמצע יש גם סנטי ודצי, אני לא מדבר על זה, רק תכירו שסנטי זה 0.01, מילי זה 0.001, זה 10 במינוס 3. ואיזה עוד רושמים את זה? ב-M קטנה. אני עוד שנייה אכתוב לכם את כל האותיות למעלה. אחרי זה מיקרו, אחרי זה ננו, ואחרי זה פיקו, ואחרי זה פמטו ואטו וכל זה. לא, אתם לא צריכים. אתם צריכים, בוא נאמר, עד 10 ומינוס 9, 10 בחזקת 9, אצלי אתם צריכים, ואתם גם צריכים, עוד פעם, אם בהקשר של משרד החינוך, אתם צריכים את זה, בבגרות. אני לא צריך להגיד את זה, אבל זה נכון. זה קשור כאילו לסדרי גודל, כאילו? כן, כן. אז איך זה קשור לטלפון? איך זה קשור לטלפון? כי גם הטלפון, נגיד, אומרים לך, יש לך חבילה של 10 גיגה. וגם מערבבים אותך, החברות סלולר. כן, אצל... כשאומרים לך זה יותר מהיר, אז אתה אומר להם, כשבהתחלה היה גולן טלקום וכל אלה התחילו, אז כשסלקום היו מתקשרים ואומרים להם, למה עברת? אז אתה אומר, כי זה 30 שקל, ואצלכם משלם 70, אז עושים. כן, אבל אצלנו זה יותר מהיר, אתה אומר להם, למה, זה אותה מהירות? הם אומרים, כן, זה אותה מהירות, אבל אצלנו זה יותר מהיר. זה מה שהם אומרים, באמת. יש גם הקלטה בפייסבוק, הם אולי מישהו שמע, על BMW? כן, אני אומר, למה זה לקנות BMW? כי זה לא יוצא, למה אם אני עושה 120 על היונדאי שלי, או 120 על BMW, אז עושה 120 על ה-BMW זה יותר מהיר מהיונדאי. בקיצור, זה מפורסם, כן. בכל אופן, זה משתמשים ב-OT, זה משתמשים ב-OG, זה משתמשים, שימו לב, חבר'ה מאחורה, אתה עם הקופת חולים, איך קוראים? מה השם? כן. איך אני קוראים לקופת חולים? דיברנו על הספירות, שיתפת פעולה, מה השם? אלעד. אלעד, תעזור לי שם לשמור על השקט מאחורה, שימו לב, זה M גדולה, זה K, זה M קטנה. בסדר? M קטנה. זה מיו, זה עוד בלטינית, זה U עם עוד קו בצד, זה בלטינית. זה היה בדיוק כמו M. M קטנה, M גדולה. זה? זה הקו כמו יותר שם. זה כמו U כזה. בסדר? כאילו U. זה ננו, N, וזה P. לדוגמה, מה זה? 10KM, 10? קילו, והאות השנייה זה כבר המשתנה, מטר, היחידות של המשתנה. קילו, מטר. למה אני מראה את כל הדברים האלה? אני רוצה שתהיה לנו שפה משותפת, שנתחיל לעבוד משבוע הבא על כל מיני שאלות. אם אני כותב את הדברים האלה, אז אתם תצטרכו לעבוד איתם. בסדר? השיעור היום גם הוא יחסית קליל מבחינת הקושי, אבל הוא אינטנסיבי, אני מניח שאתם רואים, אני רץ פה על דברים וזה יותר גרוע. אז אל תיבהלו, זה רק היום, כי אני כאילו רוצה שנסיים בשבוע הבא נתחיל אשכרה ללמוד פיזיקה. יש שאלות על זה? אוקיי. טוב, אני רוצה להראות לכם משהו. אתם מוזמנים להיכנס גם בבית. ביקשו
ביקשו ממני פה בשביל ההקלטה, בואו נראה. מתיש. כן. זה רק בשביל להבדיל, כן? כאילו, אם אני רוצה מגה משהו, אז אני עושה M גדולה, ואם אני רוצה מילי משהו, נגיד מיליליטר, מיליגרם... לא, מיקרו ומגה. מיקרו ומגה. לא, המיקרו זה, זה כמו U עם עוד קו בצד. אתה תראה את זה, אני אביא לכם שבוע בספר לימוד, אתם תראו. טוב, תראו, אני נכנס פה לאתר, אני עוד שנייה אקר את המסך. בטח אתם מכירים אותו, כי מורים אוהבים מאוד להראות את זה. לא. סינית, בוא נראה אם זה... וואי, למה כתב סינית? כן, יש פה סטודנטים אסיאתים. מה זה? אבל נחלפתי. לא, הייתה סינית. הנה. לא, סינית. מה זה? יש כאן כאילו חילופי סטודנטים? מה זה הדבר הזה? תעזרו לי. זה? זה אנגלית. אוקיי, מה זה היה? אלה ערבית, יש פה הרבה סטודנטים, אבל למה... עכשיו, איזה גזענים, אנחנו אף אחד לא יודע מה זה היה באמת, נכון? אחד אמר קוריאנית, אחד זה... אני חושב שזה מנדרינית. מנדרינית. האתר הזה נקרא Scale of Universe. בואו תראו. מישהו מכיר? כן. כן, בטוח, נכון? חבר'ה מאחור, אתם מאותו בית ספר? כן, מי פה מאור יהודה? מי פה מגבעתיים? עוד השרון? אין פה גבעתיים. רמלה? ביקת אונו? מה, נווה סביון וכאלה? תיעוד? גנת תקווה. אוקיי. כן, יש לי רישיון על מונית. נהג מונית. כן, אוקיי, תסתכלו. מה זה? 10 בחזקת 0? 1. זה סדר הגודל. אוקיי, 1. כל מספר בחזקת 0 זה 1, נכון? אתם רואים את הדברים האלה? אלה דברים שהם בערך באזור המטר. מה זה? 0 בחזקת 0 זה לא מוגדר, אבל כל מספר חוץ מ-0 זה... קרוב ל-1 אבל אין. כן. אז אלה הדברים שהם קרובים למטר, הם קרובים... אהלן. יואב, אלה דברים שקרובים... מה אחי? אוקיי. אלה דברים שהם קרובים לגודל של 1 מטר, אנחנו מדברים פה על אורכים, אוקיי? ואתם תראו שאם אני אגלול, אתם מוזמנים להשתמש בזה בבית, זה אתר מאוד מאוד נחמד. העיגול זה 1 מטר? כאילו העיגול עם... מה זה? העיגול שם, הרדיוס שלו כאילו 1 מטר או הקוטר של 1 מטר? איזה, הדבר הזה? לא, שמאלה. פה? באמצע, זה בול באמצע. זה? כן, זה 1 מטר, הרדיוס. כן, זה 1 מטר, אז הדברים... כן, בדיוק. עכשיו, אם אני גולל החוצה, אנחנו הולכים לדברים שהם באזור ה-10 בחזקת 3, שזה בערך? קילומטר, נכון? 1,000. אתם רואים שיש פה מפלים, יש פה... יש פה כל מיני ירחים של כוכבי לכת, Large Hadron Collider, מישהו יודע מה זה? מאיץ החלקיקים באירופה, שמשתמשים בו לצורכי מדע. האברסט. אני עולה ל-10 בחזקת 6, יש לי את איטליה, קליפורניה. ישראל עברנו אותה. ישראל עברנו אותה? כן. ישראל באזור ה-10 בחזקת 4. נכון? ישראל זה 10 בחזקת 3. 500 האורך. כן, האורך. צבי, יש לך הרבה ידע. אוקיי, אתם רואים? בואו נראה לכם משהו מעניין. תסתכלו על המספרים למטה, אבל... איפה שקיעת עליו? זהו, יש אותו פה. איפה המודע הבריאה? היה? הנה, מילקי ווי גלקסי, הגלקסיה שלנו, אתם רואים באזור ה-10 בחזקת 20, וזה גדל, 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 יש פה דברים ממש נחמדים, זה מה שספי רציתי לדבר עליו מקודם, Observable Universe, מה זה Observable Universe? זה הדברים שאנחנו יכולים להסתכל עליהם הכי רחוק, שאין לנו את המגבלות של המרחב והזמן. זה לא פיזיקה קלאסית כל כך, מי שמעניין אותו יותר, אני יכול לשלוח לו קצת לינקים, אבל בכל אופן זה הכי רחוק שאנחנו רואים, בתוך הכי רחוק שאנחנו רואים, פחות או יותר לפי הערכה, שזו הערכה מתמטית מאוד מאוד פשוטה, שאני יכול להסביר לכם בקצרה, בערך 10 בחזקת 80 חלקיקים. אם אני חוזר לדברים שהם יותר קטנים מאחד,
אז אתם רואים, יש לנו פה כל מיני דברים נמלים וכאלה, הנה וזה העובי של שערה אנושית, שזה בערך מיקרון, יש לנו פה זה משי, עובי של משי, וכאן יש דברים מעניינים, יש פה גודל של וירוסים, מה זה הדבר הזה? DNA. DNA. מה זה? קרבון. סיבי פחמן. מייצרים איתם דברים מאוד מאוד חזקים וקלים היום. מה הכי נמוך? אטומים. הכי נמוך זה 2 אלפא. אוקיי, אתם רואים, אטומים בודדים, באזור 10 בחזקת 15, וכאן קוורקים וכאלה 10 מ-18, חשוב לי להגיד, להסתכל אשכרה במיקרוסקופ, אי אפשר להסתכל בפחות מ-10 במינוס 6, מינוס 7, מינוס 8, אי אפשר. אז איך אתם יודעים? איך יודעים? אנחנו זה לא, אני כאן באותו סטטוס כמוך. איך יודעים? לא יש את הקטע הזה שאומרים, אנחנו יודעים אנחנו זה. איך יודעים את הדברים האלה? יש עוד כלים שהם לא כלים שקשורים לאור. שעם הכלים האלה עובדים, וגם יש כלים באמת שהם מתמטיים וניסויים, אמפיריים, שאיתם בודקים, שזה מוכיח ללא צל של ספק, שהדברים האלה קיימים. לדוגמה, במאיץ החלקיקים בז'נבה, עושים התנגשויות בין חלקיקים סאב-אטומיים, קטנים יותר מאטום, ומגיעים בעזרת כל מיני חיישנים שיש להם את היכולת לקלוט חלקיקים שהם יותר קטנים, מזהים אותם שם, ללא צל של ספק, מזהים אותם. מאוד מעניין, זה לא פיזיקה בסיסית, אבל עוד פעם, הדרך שלנו להוכיח שהחלקיקים האלה קיימים זה לאו דווקא לצלם אותם. אם ראיתם, היה בעיתון לפני איזה 3 שנים, כזה צילום ש-IBM כתבו את המילה IBM עם אטומים בודדים. ויראו צילום כזה באינטרנט, זה כזה מלא נקודות, אבל זה לא באמת נקודות. יש משהו שנקרא מיקרוסקופ אלקטרונים, שאפשר איתו לצלם במרכאות. זה לא באמת לצלם, זה במרכאות. זה כאילו לא תמונה אמיתית שמתקבלת על ידי אור. אתם מוזמנים לשחק בזה קצת בבית, ובמהלך הקורס, בלי קשר, אני אראה לכם קצת משחקים שאתם יכולים להשתמש בהם בבית. ואולי המסך יעלה, ואנחנו... כן, מה השאלה? כן, מתי חזקה? את כבר גמורה? נראה מה, מתי, מה אתם רואים? עכשיו? בוא נעשה הפסקה. תריץ על הסוף. אנחנו נעשה... מה זה? לא, זה לא סוף. עד 5:10. אנחנו נעשה הפסקה עד 5:15. מ-5:15 ואז עוד 3:15 שיעור בנושא. אתה יכול להוריד אותך להעביר שיעור. מה? כן. הדבר הבא שאני רוצה לדבר עליו, ואני מתלבט כי... בואו נעשה ניסיון, יש מתנדב? מתנדב. אני גם מצולמת? רק זה. אני גם יכולה? כן, בדקה. מותר לך או לענות או להגיד אני יושב ומישהו אחר בא, ומותר לטעות גם, זה גם מותר. וחבר'ה, לא לעזור. שטיח בשטח? שטיח בששטחו. אוקיי? עם סמר, מה שטחו במטר רבועי, אל תעזרו. אתה יכול להגיד את דעתך או לשבת. אפס נקודה שלוש מטר רבוע. כי זה 30 סנטימטר רבועים, אז במטרים רבועים זה... אוקיי, יפה, עכשיו. מישהו רוצה לשנות, לא לשנות? כן, מי שהצביע מקודם. הורדת את האצבע, אתה עדיין רוצה? אני רוצה להגיע. אתה רוצה לשנות פה משהו? את רוצה לשנות פה משהו? בואי. רגע, טוב. רגע, אז לא? כן, יש משהו. החליטי. כן. בואי, אם לא, אז אתה. לא. זה יהיה כאילו... תביא מספר בשביל. טיימר על הלוח? כאילו זה 100 כפול 100, זה 10,000, אז זה ככה. 3 חלקי 1,000? זה 3 כפול 10, זה קצת מינוס 3. אוקיי. מישהו, עוד מישהו רוצה? לקום? סיימת לאכול? כן.
טוב, אמרנו ש... לא, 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 אתה חושב קודם לנו. לא זה חמוד. אתה מדריך או משהו כזה? טוב. לא? לא, לא, לא. אבל מה זה? תשובה. חברים, מישהו רוצה לתקן? 300. דבר ראשון, שני החבר'ה פה, שני החבר'ה פה כתבו תשובה זהה. אה, לא, לא, לא. לא, לא, לא. 30, בואו נזיז את הנקודה, אוקיי? הזזה אחת, הזזה שנייה, הזזה שלישית, הזזה רביעית. הזזה שלישית, סליחה. זאת התשובה הזאת וזה גם, אותו דבר. זה כמו, אני רשמתי כאילו 3 כפול 10 פסקת מינוס 3. זה מה שהתשובה. 3 חלקי 1,000 זה? 3 כפול 10 בפסקת מינוס 3. ככה? כן. זה מה שכתב? מטרים רבועים. נכון, נכון. אז יש לנו ככה, ה-30 הפכו ל-0.3, ל-0.03 או ל-0.003. כלומר, יש לי על הלוח 3 תשובות מכמה אנשים? משלושה. אז נלמד את החומר. אוקיי. בואו נעשה רגע. בואו נראה מי צדק. מה נכון הבא? די, די, די. טוב. אוקיי. מה השם מאחורה? אני. אחרון? אור. כן. איתי. איתי, אתה מופקד על השקט מאחורה. בסדר? עניתי אבל. מה זה? אתה נכשלת. אתה נכשלת בתפקידך, נשמה. מי צדק? אתם עושים מלא רעש. אוקיי, מה שאנחנו נדבר עליו זה המרת יחידות. עכשיו, תקשיבו טוב, אני נותן לכם שיטה, בסדר? השיטה הזאת היא לא שיטה שאתם חייבים להשתמש בה, אבל ראיתם מה היה נגיד עכשיו, ומה שקרה זה ככה. היה חבר'ה פה חילקו פעם אחת ב-100, פעם אחת ב-1,000, ופעם אחת ב-10,000. בסדר? את המספר. והשאלה היא מה עושים. אז אני ממליץ, כי אני נותן לכם שיטה, השיטה הזאת עובדת בלי לחשוב, בסדר מוריאל? זה ככה עובד. ואם אתם רוצים להשתמש בסבבה, אם לא עזוב, אז שיהיה לכם את זה בארנק. למה אני מלמד את זה? אני, השיעור הראשון שהיה באוניברסיטה שנתקלתי בו, לא פה, אני למדתי גם בבית גוריון לפני זה, וזה מה שעשו. וואלה, למה אני צריך את זה? וואלה, מסתבר שזאת השיטה הכי טובה לא לטעות. מה זה המרת יחידות? בגלל עוד פעם, בגלל שאתם חבר'ה מאוד מוכשרים, אני מדבר על זה בקצרה. המרת יחידות פשוט לקחת מספר, לכתוב את אותה הכמות. כמו שקיבלתי, אבל בגלל שהיחידות אחרות, המספר שיופיע הוא אחר. לדוגמה, הדוגמה הכי פשוטה, 1 יורו, אני אמיר את זה ל-4.2 שקלים. האם זה זהה? אם זה שער המטבע, אז כן, אבל כאן כתבתי 1 וכאן 4.2. למה זה עדיין זהה? כשאני כותב ש-1 יורו זה 4.2 שח, בגלל שהיחידות הן לא אותו דבר. אז במתמטיקה, כשאתם כותבים משוואה ואתם מגיעים לתשובה, וכתוב ש-X שווה ל-Y, אז X שווה ל-Y מספרית. אם X הוא 4, Y הוא 4. בפיזיקה, יכול להיות שאתם תראו משהו כזה, וזה בסדר. כי אתם רואים שכשיש פה את היחידות, היחידות גורמות לזה, שיכול להיות שבגלל שאנחנו לא מדברים אותן יחידות, אז גם המספר הוא לא אותו דבר. בכל אופן, דבר מהסוג הזה נקרא יחס המרה. יחס המרה. מה עושה יחס המרה? הוא מראה כמה ממשהו מסוג אחד, כמה ממשהו שיש לי, שווה לכמה ממה שאני מחפש. יחס ההמרה, נגיד, אני ממציא, בסדר? אל תתבאסו על זה. נגיד 1 דולר שווה ל-4 שח, ונגיד 1 שח שווה ל-0.25 דולר, מה מהם הוא הנכון? שניהם.
כלומר ביחס ההמרה אחד מהשניים יכול להיות אחד והשני מהשניים יכול להיות מספר אחר, לחילופין אני יכול להחליף ביניהם. אתם רואים פה הדולר הוא אחד וזה מראה לי כמה שקלים זה, מה שנקרא דולר to שקל, וכאן זה שקל to דולר, בסדר? אז זה אותו דבר, אם אני אכפיל את המשוואה הזאת ברבע או אני אחלק אותה בארבע אני אקבל את המשוואה השנייה, אותו דבר. גם פה דולר אחד הוא ארבעה שקלים וגם פה דולר אחד הוא ארבעה שקלים, פשוט לא כתוב פה דולר. שלו זה אחד? זה לא משנה, מה שאני אומר לך זה שכשאני רוצה שתמיר יחידות אז או שאני אומר לך יחס המרה, כלומר אני אומר לך כמות מסוימת ממה שיש לך שווה לכמות אחרת ממשהו שאתה מחפש, לאו דווקא אחד ולא אחד. אוקיי, בסדר? ומה שחשוב זה שיש הרבה יחסי המרה שאתה אמור לדעת, לדוגמה חבר'ה שבאו ללוח אמרו אני יודע שאחד מטר זה 100 סנטימטר, סבבה? זה משהו שאני לא מלמד, אבל עדיין, נגיד שאני יודע את יחס ההמרה בעל פה, שאחד תריסר זה 12, נגיד, okay. או שני תריסר זה 24, האם אני יודע להשתמש בזה בצורה תקינה? בואו נראה רק. אז סדר פעולות להמרת יחידות. דבר ראשון, כותבים את המשתנה המקורי עם יחידותיו. אני יודע שזה נשמע דבילי, אבל זה מה שעושה. וחשוב. אוקיי? כותבים סימן כפל וסימן שבר מימין לו, כלומר אם זה המספר שמים פה כפל ושמים סימן שבר. לשלב שני אני בכוונה מחלק את זה ככה לשלבי משנה ממש ממש קטנים. שלב שלישי משבצים מעל ומתחת לקו השבר את שני המשתנים מיחס ההמרה כך שיהיה ניתן לצמצם, זה הכי חשוב, מצמצמים וכותבים תשובה. אוקיי? בואו נראה. אני יודע שיש לכם שאלות על מה שכתבתי. חלק מהשאלות הן בסגנון, זה מאוד בייסיק וברור מה אתה רוצה, וחלק מהשאלות זה אנחנו לא מבינים כל כך למה התכוונת, לא מבינים מה עושים. ולכן אני אראה משהו כמו חמש דוגמאות. רגע, אז בצדק? מה? בואו נראה. את כתבת את התשובה הזאת? כן. זאת התשובה. תודה. בואו נראה. תראו. נגיד שכתוב לי ככה, נתונות 5 דקות, אמירו למערכת יחידות SI. מה הבעיה? מה הדקות זה לא SI? שניות. נכון? אז אני כותב לי רגע את יחס ההמרה, 1 דקה, כמה זה שניות? 60 שניות. את הדברים האלה אנחנו מניחים שאתם יודעים. אני כותב פה 60 seconds או 60 seconds או 60s. אני מניח שאתם יודעים את הדברים האלה. אם אתם לא יודעים חלק מהדברים שאנחנו ניפגש במהלך הקורס, תכתבו לכם בצד. זה ברור שאתם יודעים. אני מניח גם שאתם יודעים ששעה זה 60 דקות, ושאתם יודעים ש 24 שעות זה לא יום, זה יממה. אוקיי? מה? מה זה?
יממה, שעה, דקה, שנייה. בסדר? מה זה? יום זה משהו שאנחנו בסדר כזה קצת משתמשים, זה החלק של האור, תלוי איפה או על איזה הגדרת מתגרת, אבל כשאני אומר יממה אני מתכוון day. באנגלית כשאני אומר day אני מתכוון 24 שעות, לא יום. אז בעצם יום לא מייצג איזשהו מספר. לא, יום, אני לא אגיד יום, אם אני אומר יום זה טעות שלי, אני מתכוון יממה. בסדר? בכל אופן מה שאנחנו עושים זה ככה, תסתכלו. כותבים את המשתנה המקורי עם יחידותיו, אני כותב ככה. 5 minutes. שלב שני, כותב סימן כפל וסימן שבר. לא כותב שווה, כותב סימן כפל וסימן שבר. אחרי זה מה? משבץ מעל ומתחת הקו השבר את שני המשתנים. אתם רואים שיש פה שני משתנים מיחס ההמרה? יפה. מה לדעתכם צריך להיות למטה במכנה? המינץ, יפה. אני שם, תסתכלו, 1 מינט פה ואני שם 60 סקנדס פה. למה אני עושה את זה? כי מונה ומכנה מצטמצמים, בסדר? ואז מה שאני יכול לעשות, אני יכול לצמצם את הדקה ואת הדקה פה. וואי, לא יראו את זה בהקלטה? לא רואים, אני כבר רואה שלא רואים. טוב. רואים? עכשיו רואים, אוקיי. שימו לב, לא צמצמתי פה מספרים, צמצמתי פה את המשתנה, את המינט. צמצמתי את המינט, מה נשאר? תסתכלו. 5 כפול 60 חלקי 1. אבל מה נשאר ביחידות? סקנדס. שזה 300 סקנדס. אני יודע שזה נשמע דבילי, להרבה מכם אני יודע, מכיר, כבר אמרו לי, לימדתי את זה כל כך הרבה פעמים, כבר כל פעם אנשים אומרים לי, זה דבילי, זה לא דבילי, זה חשוב, זה לא חשוב, זה מבלבל. אין לי בעיה, אתם יכולים לא להשתמש בזה, אבל ראיתם מה קרה עכשיו, באו שלושה שאני דווקא מעריך שזה שלושה תלמידים טובים, אוקיי? ככה נראה לי ממה שאני רואה עד עכשיו וממה שזה. והיה 3 תשובות, זה לא משנה מי צודק, הבעיה שזה 3 אנשים 3 תשובות, כן. נראה לי שהבעיה הייתה בסמר עצמו, כאילו, מרובה, לא בסמר יותר. ברור, ברור. אבל הפתרון הוא יעזור לסמר. אבל זה היה בכוונה, מה יש לך? ברור. אם לא הייתי נותן את הדוגמה הזאת, כולם אומרים נכון, רציתי לעשות המחשת צורך. אוקיי, המחשת צורך זה כשאני בא ומראה דוגמה שמראה למה צריך את מה שאני מלמד. אני נשבע לך, אני באמת באתי לבדוק אם אתם יודעים או לא, באמת. אמרתי אני אדלג על זה, אתה יודע למה? כי הקבוצות האחרות עקפו אותנו, אוקיי? אבל אנחנו נעקוף אותם, זה בסדר. בוא נפתור את מה שנתת את הדוגמה. לא, לא רוצה אותה, עוד שתי דוגמאות ואז. לא, אני התכוונתי שכאילו זה לא מה שעוזר לקטע של הסמר. נכון, זה מיותר כביכול, זה בייסיק, בואו נעשה עוד דוגמה. אגב, אתם יכולים לקשקש את התשובה אצלכם במחברת, תראו אם אתם צודקים. בואו נראה את הדוגמה הבאה. אתם תראו, לא אצלי, אבל אתם תראו שלאור, כשאתם לוקחים אור, נגיד סתם אתם קונים פנס, אבל לא במקסטופ ב5 שקלים, קונים פנס נגיד מקצועי באיזה $1,000, אז הצבע שלו הוא נתון במשהו שנקרא אורך גל, בטח חלק מכם נתקלו בזה, כלומר הצבע הוא קובע אורך גל, כמו שכשסתם, דוגמה, כשאני קונה חלב במכולת, אז יש אחוזי שומן, אוקיי? או טו שאני קונה לפי צבע, אז כנ"ל כשאני מדבר על צבע, צבע של אור, המשתנה הוא אורך גל, כמו שלנעל יש מידה. האור המאוד מאוד נפוץ, הצבע המאוד נפוץ הוא אור אדום. האורך גל של אור אדום זה 700 ננומטר. אורך גל של אור אדום 700 NM, ננומטר, אוקיי? כתבו ב-SI. שזה קצת יותר קשה. בטח, זה יחס ההמרה, ברור. אנחנו נעלה לכם לאתר. מתי לומדים על גלים? מה אנחנו? גלים אצלי לא, מי שמכם התחיל תואר ראשון בפיזיקה הוא ילמד גלים בסמסטר ג' שזה אומר שנה א' סמסטר א', שנה א' סמסטר ב', שנה ב' סמסטר א', סמסטר השלישי. לומדים גם על גלי קול כאילו? כן, פחות אבל. לומדים לא, אבל לומדים על כל הגלים. מה? בעיקרון לדעתי לומדים, זה לא אותו סילבוס, זה יותר בהקשר של אותו כאלה לדעתי. שוב, יואן, אני שוכח את השם שלך, אחראי שקט הקודם. מה? שאלתי את השאלה. אני אגיד לך גם מה, בגלל שלא, לא כאילו עמדת בתפקיד שלך, אז עכשיו אתה עושה לי, כאילו אמרת, זה כמו השוטרים בניו יורק, אתם יודעים שהשוטרים בניו יורק היה איזה פרויקט שראש העיר ג'וליאני הקודם, הוא שלקח את כל הפושעים, והוא עשה אותם שוטרים.
וזה הוריד את רמות הפשיעה בטירוף. אחד האנשים, הבן אדם הזה פשוט הוריד את רמות הפשיעה בעיר בטירוף, זה היה לפני איזה עשר. מה זה? לא שומע. אני חושב שכן, כן. אני חושב שכן. כי הוא עורך דין, אז... מה, תזכיר לי את השם עוד פעם? אלעד. אז מה רצית? לא, שקט. בסדר? כן. הוא לקח את הפושעים, עשה להם שוטרים. שילם להם משכורות סבבה. אנשים פחדו מהם, כי הם עבריינים. והם פתאום קיבלו אחריות. לא כולם, אבל היו כאלה שפשוט הפכו להיות שוטרים ממש טוב. בישראל. שוטרים פה מעולים, שתדע לך. אוקיי, אורך גל של אור אדום 700 ננומטר. אני רק מזכיר לכם, 1 ננומטר. זה 10 בחזקת מינוס 9. 10 בחזקת מינוס 9 מטר. יש לי שאלה. שאלה זה? על ההגדרה. כן. שתי משתנים יחס המרה. יחס המרה של מה? זה יחס המרה, אתה רואה אותו? אחד מהם יהיה במונה ואחד במכנה. עכשיו שאני אכתוב, זה מהמספר הנתון, בא יחס... לא, בוא תראה. נכון הנתון הוא 700 ננומטר? כן. חברים, אני פותר. זה 700 ננומטר, נכון? זה שלב ראשון. ועכשיו אני מכין את הנקודה ואת קו השבר. בסדר? את שני אלה אני אשים במונה ובמכנה פה. בסדר? אתה איתי? את מה? את שני אלה. זה יחס ההמרה, אני לימדתי אותו כבר, אתה לא תקבל אותו בשאלה. אם אתה תקבל אותו בשאלה, זה כי סתם, נגיד, יחס ההמרה של ננומטר? יחס ההמרה של ננומטר למטר או מטר לננומטר. מה שאני רוצה למה שאני רוצה לקבל. בסדר? נגיד סתם, אתה ואני עכשיו אומרים, טוב, יאללה, בוא ניסע לאיזה כנס באירופה, בשוויצריה, אוקיי? אנחנו צריכים כסף שוויצרי, נכון? בשוודיה, צריכים קרונות, במקרה הגישה לפני שבועיים, אני מכיר. אז קרונה אחת זה 0.44 שקל. אז ודאי שאם אני הולך להמיר, אני עושה המרת יחידות בצ'יינג', אתה יודע מה זה צ'יינג'? כן. זה החנות של המירת הזה? אז אני אקח את היחס המרה של קרונה לשקל או שקל לקרונה, כי זה מה שאני עובד איתו, בסדר? לוקחים עמלה. אוקיי? לא, עזוב את העמלה, נגיד אין עמלה, חברים שלי, לא לוקחים איתי עמלה. בסדר? כי לא לוקחים מאיתנו עמלה, אני לוקח אור אדום 700 ננומטר, אני ממיר אותו למטרים, לא לוקחו עמלה על זה, נכון? סבבה. אני מסכים איתך שבזה יש עמלה? 700 ננומטר, אז מה אני לוקח? אני לוקח את כל אחד מהשניים האלה אני שם למטה ואחד מהשניים אני שם למעלה. שזה יצטמצם. כן. אז את מי מהשניים נשים למטה? את האחד ננומטר. למישהו זה לא ברור? בטוח שיש פה מישהו שזה לא ברור לו? תרגישו בנוח. אוקיי, אז אני חוזר לעצמי. אחד ננומטר זה מה שהיה פה בצד שמאל. ה-10 במינוס 9 זה מה שהיה בצד ימין. למה אני כותב את זה למטה ואת זה למעלה? כי עכשיו יש לי פה במונה ופה במכנה את אותם האותיות, את אותו המשתנה, ואז תראו מה אני כותב, 700 כפול 10 במינוס 9, מה נשאר? מטרים, בסדר? ורק אני אתקן את זה, כי נכון אני יכול את הנקודה פה להזיז. יפה מאוד. זה מה שנקרא כתיבה מדעית. בסדר? 7.00 אפשר 7.00, כן. רגע, ביחידות אורך זה הכל במטרים, גם הגיל כאילו שזה 10 בחזקת 3 והגיל שזה 10 בחזקת 6 זה הכל במטרים, וזה גם כאילו ההגדרה זה נכון להכל, נגיד גם אומרים לי אורך גל אדום הוא 700 מגה, אני מנסה לפי יחידת המרה של מגה. אני יכול להגיד לך שאורך גל אדום הוא 700 ננומטר, או 0.7 מיקרומטר, או 0.00007 מילימטר, או 0.00000007 מטר, או כאילו, הבנת מה שאני אומר. אבל אם אני רוצה את ה-700 ננומטרים, שבדרך כלל נוהגים לכתוב בננומטר, אני רוצה לכתוב במטרים, אז אני עושה את ההמרה, אני חוזר, לוקח את יחס ההמרה מכפיל, את המספרים אני מכפיל זה וזה ושם פה, ואז אני רק שומר על היחידות, ואוטומטית אני מקבל את התשובה. עכשיו עוד פעם, אם מישהו עושה את זה אינטואיטיבית, כי אתם חבר'ה חכמים, מי שמגיע לפה, אתם לא עכשיו ילד שאמר אני אמשיך פיזיקה, לא, יותר אני אוהב תקשורת וזה, אתם אוהבים את זה, וזה מעניין אתכם אני מקווה, ואתם גם כנראה טובים בזה. אז לכן אני אומר, למה יש לכם תקשורת בבית ספר? אז אני אומר, אז אני עוד פעם, אז אני מניח שאתם עושים בראש ואין לי בעיה, אבל תיזהרו לא לטעות. אז אני מראה את זה למי שחושב שיטה, שזה טכני לחלוטין, אני אפילו לא מתעסק פה עם המספרים, הם לא מעניינים, אני מתעסק פה עם היחידות ומחשבות. עוד דוגמה, שאני חושב שהיא דוגמה קצת פחות אינטואיטיבית,
הרבה פעמים כשאנחנו יושבים באוטו, באוטובוס, או אם יש לכם כל האופניים החשמליים האלה, המכונות הרג האלה, לא בסדר, אני סתם צבוע, אני מופנוע, זה בסדר? אבל, לא, אבל אני יודע לנהוג, אז אני מקווה. אז אתם נוסעים, ואז מעמד מהירות שלכם, אתם רואים קמ"ש. אבל זה לא SI Unit System, נכון? אז מה זה? מטר לשנייה, נכון? 3.6. יפה. הקילומטר לשעה לא טוב, אני צריך להמיר את הקילומטרים למטרים, ואת השניות, ואת השעות לשניות. אז זה שתי המאות. 3.6. אז אתה אומר 3.6, אנחנו כבר, מי שמכיר את זה מהתיכון, בסדר גמור. בואו נראה מאיפה אנחנו יודעים את ה-3.6 הזה, מי שלא יודע על מה אני מדבר, אני אראה עכשיו. אוקיי? רגע, S-I-D-O. זה היחידות. חברים, אני לא אמרתי, אבל אפשר לחזור על השלבים עוד פעם ועוד פעם. בסדר? מה השם עם האדום? אילאי, נכון? ויואב גם? יותם. יותם ואתם יואבים. כמה יואבים יש בכיתה? לא, זה רק שניכם. איפה היואב השלישי? רגע, היית יותם? אז לא? בסדר. לא, יש לי בעיה עם יותם, יואב ויובל, אני מתבלבל. אוי, יש לי הרבה יובלים. אה, הוא יובל. אתה יובל? גם אני יובל. ואת גם יובל וגם את יובל? אני מאור. מאור? יופי. אוקיי. חברים, שימו לב. נכון, אני צריך להמיר פה שני דברים, כי יש גם קילומטר שצריך למטר, ויש גם שעות שצריך לשניות, לא לדקות, לשניות. אז תראו מה אני כותב, 1 קילומטר שווה 1,000 מטר, ואני כותב 1 hour שווה 3,600 seconds. בסדר? 60 דקות, 60 שניות, אז בשעה 3,600 שניות, בסדר? אוקיי. עכשיו, מה שאנחנו נעשה, יש לנו שתי המרות, אז אנחנו נעשה את פעולת המרת היחידות פעמיים. אני כבר אומר, לא צריך לעשות את הפעולה ואז לעצור ועוד פעם. אפשר פשוט לכתוב, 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 לכתוב ולצמצם בסוף. תסתכלו. תקשיבו טוב, כי אני לא כותב את זה, אתם צריכים להתרגל לזה, או לפחות להבין מה שאני אומר, כדי ש... לא יודע, כדי שלא יהיה מבלבל. כשאני כותב 72 קילומטרים לשעה, אז אני אכתוב אותם ככה הפעם. 72 קילומטר חלקי 1 שעה. למה אני כותב את זה ככה? כי אני רוצה להפריד את יחידות האורך ויחידות הזמן. הרי זה מהירות פה, מהירות זה משהו שעוד לא דיברנו עליו. אנחנו דיברנו על אורך, על מסה, נכון? והזמן. וזה לא, זה מהירות. המהירות מורכבת משתי יחידות. לכן אני כותב אותם בנפרד במונה ובמכנה. ועכשיו אני אעשה שתי המרות. המרה ראשונה. אני רוצה שהקילומטרים ייעלמו מהביטוי. מה אני צריך לעשות? 1 קילומטר למטה כדי שזה יצטמצם, ולמעלה? 1,000 מטרים. ושימו לב לכתוב את האותיות. המרה שנייה, יש שעה במכנה. אז זה תוצאות המונה. יפה מאוד, אז מה אני אעשה? אני אקח את יחס ההמרה ואני אכתוב 1 hour חלקי 3,600 seconds. אתם רואים את זה? עוד פעם אני חוזר. זה מה שהיה לי. אני לא רוצה קילומטרים, לכן כתבתי פה את יחס ההמרה, כשהקילומטרים למטה והמטרים למעלה. אני לא רוצה שעות, לכן שמתי את יחס ההמרה השני, שהשעות למעלה והשניות למטה. עכשיו תסתכלו טוב. לא הבנתי, אני חייב קצת 72. מה זה? 72 קילומטר לשעה זה כמו 72 קילומטרים חלקי 1 שעה. פשוט הפרדתי את זה. בסדר? תזכיר לי את השם? טל. בסדר, בגלל שיש לי שתי יחידות פה, לא רק אורך ולא זמן, אז אני מפריד לשני דברים. כן, ואז אתה הכפלת את זה ב-1,000 מטר חלקי 1, כמעט שזה אותו דבר, שזה כפול 1, אבל למה? או, כי אני לא רוצה שיופיעו קילומטרים, נכון? אז עכשיו אני עושה את מה שאמרנו פה, שיהיה ניתן לצמצם. אז עכשיו אני מצמצם את הקילומטרים עם הקילומטרים. בסדר? מה? ביקשו לא תושב. אני יודע, שמעתי את זה. אני רואים אותם אבל שם.
וזה שם מצמצמת. יובל, למה את מוכרת אותי ככה? ככה, בנזיד עדשים, כלום. אנחנו מכירים שעה ככה, אמרו לך לא לראות את האדום, רואים את האדום, זה בסדר, היא דאגה שלא יראו את האדום, את צודקת, אבל אנחנו רואים. שעה, אני מצמצם עם השעה, אתם שימו לב שהשעה הייתה במכנה, דאגתי שפה היא תהיה במונה, אני מצמצם את זה, תהיה לכם משורים קצת המרת יחידות, אני מקווה שלא תסתבכו עם זה, ו... יש מצב שהם כבר באתר, לא יודע? לא אמרת שיעורים, לא אמרת שיעורים. נו, הבנתם, העבודה כאילו. אז זה אחת מהעבודות? אל תדאגו, כל ה-200 מגישים, מה זה, מה הציון, זה, זה יהיה כתוב, אוקיי? וכל מה שלא יהיה ברור, תשאלו, אני פשוט, אנחנו סיכמנו דברים סופיים רק היום, כי אנחנו רוצים שזה יהיה אחיד. מה אתה אומר? המחלקה לפיזיקה, מכינה לתיכוניסטים, השלישית, ואז שם יש לך. אז תראו, עכשיו צריך לסכם את הכל לכדי תשובה, תסתכלו, פה למעלה נשאר מה? 72 כפול? 1000. וגם יש לי? מטרים. מטר, נכון? למטה מה יש לנו? 3600 שניות. אמרו פה כמה חבר'ה שכבר כנראה מכירים את זה מאיזושהי סיבה, זה בסדר? אני... שכשרוצים להמיר מקמ"ש למטר לשנייה, מחלקים ב-3.6. אתם רואים למה? אתם רואים שזה כמו לחלק ב-3.6? תעשו במחשבון כפול 1000 חלקי 3600, זה כמו לחלק ב-3.6. אפשר לצמצם את האפסים, נכון? אז זה כאילו צמצמתי פה את האפסים. ואז זה 72 חלקי 3.6 מטר לשנייה, אז זה 20 מטרים לשנייה. בסדר? עוד פעם, יחס המרה, מכפילים אותו ליד המספר המקורי, מצמצמים, כותבים. אם יש שתי המרות, כנ"ל. ההמרה שכתב צבי, נכון? כן. ההמרה שכתבנו על הלוח מקודם, ואתה באת לפתור, ואת באת לפתור, ואתה באת לפתור, אני לא זוכר את השם, אור, אור, נכון? שאור צבי וספיר באו לפתור, אז זו הייתה המרה כפולה, למה? איננו ברגוע בעצם את הריבוע. כי זה השטח. יפה מאוד, זה השטח, נכון? אז בשטח מה יש לנו? יחידות של אורך כפול? רוחב. יחידות של רוחב. יחידות של שטח צריך להמיר פעמיים. אז בואו נחזור רגע לשאלה שהייתה ונראה מה אנחנו עושים. שאלות על זה? ספיר צדקה. טוב. זה בשביל שיהיה מוקלט ליוטיוב? כאילו מי שמכיר אותה. זה לא שאלה. מעלה את זה לאינסטגרם. טוב חברים, בואו נלך רגע לדוגמה. מה היה לנו? 30? מה אני יכול? ל-20. אתה יכול לפרסם את הפעם ביוטיוב. מה פתאום? זה בסדר? זה מה שהיה הדוגמה? למה אני ממיר את זה? למר. אגב, מה זה 1 סמר, 1 סנטימטר סקוורד? מה זה? מה זה? מה זה? מה זה? מה זה חברים? מה זה? ליחידת שטח שהאורך של הסנטימטר והרוחב של הסנטימטר וגם אם הצורה שלה לא ריבוע, זה השטח שהיא תופסת. אוקיי? אחד סמר זה ריבוע של אחד על אחד. זה לא יכול להיות דו-מימדי. זה לא יכול להיות דו-מימדי. זה לא יכול להיות דו-מימדי. זה דו-מימדי. חבר'ה, לאחורה, ליד יותר, ליד יובל. כן, כן, ליד יובל, אתה עם הלבנה. איך קוראים לך? בר. תקשיבו חבר'ה, זה שאני מכיר את השמות של כל השורה, זה לא טוב. לא, אני לא רוצה, אגב, אני רוצה שתעבור קדימה שהוא הבא. חבר'ה, זה לא טוב, בר? לא טוב שאני מכיר את השם של כולם. אוקיי, תפסיקו. בסדר, יואב? באמת אני אומר. עכשיו, אוקיי, אז עכשיו מה שאני רוצה להגיד, אני ממיר את השטח שיש לי לקוביות, לא קוביות, לריבועים של מטר על מטר. יהיה לי הרבה פחות ריבועים מן הסתם. אם אני מכניס מלא מלא ריבועים קטנים לריבוע גדול, אתם רואים פה את המרצפות? המרצפות פה הן מאוד גדולות, נכנסים פה הרבה ריבועים קטנים של אחד סמר. אז מה שאנחנו נעשה, מה נעשה? נכפיל ב... 1 חלקי 100.
100 סנטימטר, נכון? ופה, 1? 1 מטר, זה מספיק? לא, למה לא? כי מופיע פה סנטימטר פעמיים. מה השאלה אבל? לאמיר. לאמיר למר, נכון? אני שאלתי את זה קודם, אוקיי? לאמיר למר. לאמיר 30 סנטימטר רבוע. כן, כן, כן. בסדר? עכשיו, הסנטימטר בריבוע פה יורד עם הסנטימטר פה ועם הסנטימטר פה. שמתם לב שבגלל שזה שטח לא חילקנו ב-100, חילקנו ב-100 פעמיים. או אם תרצו, חילקנו ב-10,000. אוקיי? אז מה שיצא לנו זה 30 חלקי 10,000 מטר בריבוע, אוקיי? או 0.003 או 3 כפול 10 במינוס 3 מטר בריבוע. בסדר, חברים? זה למה בשטח צריך להכפיל פעמיים. כי אני צריך להיפטר מיחידות של סנטימטר בריבוע, זה אומר להיפטר פעם אחת, להיפטר פעם שנייה, כן. אפשר להשאיר את התשובה כ-3 חלקי 1,000? אפשר להשאיר את התשובה כ-3 חלקי 1,000, כן. דוגמה אחרונה ואתם משוחררים, שבוע הבא אנחנו נפגשים פה באותה שעה, באותו אולם. אותו משך זמן. אני שבוע הבא אנחנו נתחיל יותר בזמן, אני אתן הפסקה של חצי שעה, לא של 20-25 דקות. דוגמה אחרונה, אם זה אפשר, כן. אנחנו נתחיל ב3:30. 3:30 עד 6, בסדר? טוב. אני מקווה מאוד שלא אתם שומעים את חשבון המים בבית, אבל אם כן, אז אתם יודעים שהחשבון מים ששולחים לנו מחברת המים, זה בקובים. מה? זה 1,000 ליטר. מה זה? קוב זה 1,000 ליטר. קוב זה גם קובייה של מטר? על מטר, על מטר. זה המון, המון. 1 מק. אוקיי, 1 מק, מטר קובי. בסדר? מטר מעוקב זה 1 מק, מטר קובי, או מטר בשלישית. זאת אומרת, אני אומר ככה, יש לי קובייה ענקית של 1 מטר קובי, בסדר יואב? ואני רוצה לדעת כמה קוביות קטנות של מים נכנסות אליה, אוקיי? אתם איתי? וברור לכם שזה הרבה. זה מטר על מטר על מטר, ואני אמיר את זה לקוביות קטנות של סמקים. סמק, בסדר? קובייה של סמק זה כמו כזה, כמו קובייה של ששפש. בסדר? מה אנחנו עושים? אני כותב ככה, 1 מטר בחזקת? 3. מה זה הדבר הזה? מה זה סוג הנפח? נכון? סוג המשתנה הוא נפח. זה תלת מימדי. זה גודל פיזיקלי במרחב שהוא תלת מימדי. מטר על מטר על מטר. גם אם זה כדור שהנפח שלו הוא 1 מק, מה שנקרא, זה בסדר, זה לא משנה, אוקיי? אז עכשיו אני אכתוב פה ש-1 מטר זה 100 סנטימטר, ואני אכתוב גם ש-1 מטר זה 100 סנטימטר, ואני אכתוב גם ש-1 מטר זה 100 סנטימטר. אפשר לעשות בחזקת 3, אבל תיזהרו לא להיפטר מהיחידות, היחידות הן גם בחזקת 3. אני אצמצם פה את המטר, את המטר ואת המטר, אוקיי, מטר ירד, מטר ירד ומטר ירד, ומה שאני מקבל זה 100 כפול 100 כפול 100, שזה 10 בחזקת 6 סנטימטר בשלישית, שבעברית הייתי אומר מיליון סמ"ק. בסדר? יאללה, ביי חברים. יום נעים.